ערב טוב תודה ערב טוב שלום רב וברוכים הבאים בראשית הדברים אני רק מבקש קודם כל להציג את עצמי לאלה שלא מכירים שמי גדי בלטיאנסקי ואני מטעם יוזמת ז'נבה אני מבקש להודות לכולכם שבאתם יש כאן אנשי אקדמיה ותקשורת בממשל שמתעניינים בנושא ואזרחים ושגרירים ואנשי הסגל הדיפלומטי ואת כולכם כמובן אני מקדם בברכה ברכה ותודה מיוחדת גם לאישים שעשו דברים הערב את קורות חייהם אתם תוכלו למצוא בתיקים שלפניכם על, ה, על השול.. ליד הבמה על הבמה יישובים כבר מי שכיהן עד לאחרונה השר בממשלה הפלסטינית לענייני הסירים מר אשרף אל-ארג'מי והמשפטן העיתונאי הפובליציסט בעל הדעה מר בן דור ימיני ממעריב שעוד מעט ידברו כאן ואחר כך יבוא הפאנל השני אני מבקש בהזדמנות הזאת גם להודות לשגרירות נורבגיה בישראל שבזכות שיתוף הפעולה עימה והעניין שלה בנושאים מסוג זה מתאפשר קיומו של הכנס הזה. אני מבקש לומר כמה, כמה דברים כמבוא וכפתיחה לערב הזה שכותרתו ניצבת מולכם הפליטים הפלסטינים והמדינה היהודית. כשהושג והוצג הסכם ז'נבה אותו מודל לא פורמלי כבר לפני קרוב לשש שנים הקוראים את הטקסט יכלו למצוא שבמקומות מסוימים יש הפניה לנספחים עתידיים בשורה של נושאים שונים ומגוונים עברו השנים ואנחנו לא הרגשנו צורך מיוחד להקדיש את זמננו לכתיבת הנספחים וחשבנו שהרבה יותר חשוב באותן שנים להקדיש את הזמן ואת המשאבים לנסות לפעול בשתי החברות לקידום עצם הרעיון של משא ומתן שאז היה לא רלוונטי באותן שנים אני מזכיר לכם השנים עדיין של האינתיפאדה ועצם הרעיון של משא ומתן והגעה להסכם כולל הייתה התנתקות היו צדדים חד צדדיים ואנחנו התרכזנו בדגש הזה רק לאחר כמה שנים כשבעצם התחילו לדבר בתקופת אולמרט על תהליך שלום על חידוש המשא ומתן על ניסיון להגיע להסכם קבע חשבנו שזה יהיה רלוונטי להתפנות לכתיבת הנספחים האלה ולפני כשנתיים התחלנו בעבודה העבודה הזאת או הצורך בעבודה הזאת נדמה לי רק גבר עם בחירתו של ממשל חדש ושל נשיא חדש בארצות הברית שחרט על דגלו את הניסיון או את הרצון ליישב כאן את הסכסוך לכן גם הגברנו את הקצב וניסינו לסיים את העבודה כמה שיותר מהר. הנספחים האלה גמורים, מחר אנחנו נציג אותם, אותם לנשיא המדינה מר שמעון פרס שהזמין אותנו להציג אותם בפניו ומחר תהיה קבוצה של, הרכב של השר לשעבר יוסי ביילין והרמטכ"ל לשעבר אמנון ליפקין שחק והאלופים לשעבר אמנון מצנע וגדעון שפר וחברת הכנסת לשעבר איתי לבני ש, שתבוא לנשיא וכשאבו מאזן יחזור ממסעו בארצות הברית הוא גם הזמין אותנו יחד עם הפלסטינים כמובן לבוא אליו ולהציג לו את הנספחים האלה מחר אנחנו גם נקיים מסיבת עיתונאים ונשים את, ה, את הנספחים באינטרנט באתר, באתר האינטרנט שלנו. יש שם נספח אחד שאיננו שכתוב שם משהו מוזר יש שם נספחים על ביטחון ועל מים ועל ירושלים ועל מה שאתם רוצים בנס... אנחנו הבטחנו גם לכתוב נספח על פליטים והנספח הזה איננו כתוב שם שיש עבודה נמשכת ונעשית ואנחנו מקווים להשלים אותה בזמן הקרוב ויש הפנייה על אתר באינטרנט לאיזשהו נייר שקיים שם. הנייר הזה יוצג יותר מאוחר הערב זה נייר שנכתב על ידי קבוצה של מומחים שלמעשה יהווה את השלד לאותו נספח אבל הפלסטינים מרגישים שהם רוצים להוסיף לזה היבטים נוספים ואנחנו עובדים על היבטים האלה ואני מקווה שבאמת תוך חודשים ספורים הנספח השלם ייכתב כמו אולי גם נספחים אחרים שנרגיש שיש צורך בכתיבתם והשלמתם אם הם יסייעו למשא ומתן בהנחה ש... שיתקיים כזה והנייר הזה והדיון סביבו יהיה במרכז הפאנל השני אבל הנייר הוא כמובן נוגע לתכנים ולפרטים ולמרכיבים של סוגיית הפתרון לנושא הפליטים ביוזמת ג'נבה בעוד שהנושא הוא יותר רחב ומחייב נדמה לי איזשהו מבוא יותר כללי על עצם הסוגיה הזאת ש... ש... שכותרתה כאן האם, האם יכולים באמת להתקיים פתרונות לסוגיית אופייה היהודי של מדינת ישראל ו, ופתרון לבעיית הפליטים הפלסטינים באופן ש, שאיננו סותר או מנוגד אחד לשני. אני רוצה לנצל את הבמה הזאת לומר לכם בקצרה מאוד את דעתי בעניין הזה ואני אומר שזאת דעתי מפני שלא היה על זה דיון אמיתי ביוזמת ז'נבה ואני לא יכול להבטיח לכם שכל אחת ואחד מאיתנו חושב בדיוק אותו דבר בנושא הזה רוצה לומר אני מניח שיש אנשים שאזכור הנושא הזה מאוד חשוב להם יש אנשים שיכולים לחיות בלי אזכור הנושא הזה של ההכרה בישראל כמדינה יהודית או, או כמשהו אחר אני לא, אני לא יודע להגיד מה כל אחד חושב אז אני קודם כל אמר דעתי אחר כך אני אגיד מה הסכמנו בינינו מה המכנה המשותף שלנו בעיניי ההכרה הפלסטינית בזכותו של העם היהודי להיות כאן ובזכותו של העם היהודי להקים פה בית לאומי היא חשובה ברמה ההיסטורית ברמה הנרטיבית וגם היא חשובה לעתיד לבוא אני, אני רוצה ש, שכיוון שהארץ הזאת יש עליה זכויות לשני עמים חשוב לי שכל עם יכיר ויאמר מפורשות שגם לעם השני יש זכות להיות כאן הוא לא כאן במקרה הוא לא כאן כי הוא חזק הוא לא כאן כי הוא נקלע לפה בטעות אלא כי יש קשר מסוים וברגע שכל עם מוכן לומר את זה על העם השני אני חושב שזה מניח מסד נכון ובריא גם ליחסים עתידיים. אני לא יודע אם יהיה פעם הסכם בלי אזכור ההכרה הזאת והוא יובא למשאל עם ואם ההסכם הזה מבטיח את ביטחונה של ישראל ואת אופייה היהודי של ישראל בלי שיאמר המשפט הזה אני לא יודע שאני אצביע נגד אבל עדיין חשוב לי ואני חושב שצריך להיות חשוב לנו לקבל מהפלסטינים את ההבנה ואת ההכרה שאנחנו כאן, איך אמר פעם בגין דווקא, אנחנו כאן בכוח הזכות ולא, ולא בזכות הכוח. אני רוצה לומר מילה על סוגיית המדינה היהודית והביטוי הזה. אני לא רוצה לגזול הרבה זמן אז אני לא, לא אתחיל להקריא פה ציטוטים אבל מי, ש, מי שיחפש ימצא לפני למעלה מ-70 שנה בוועדת פיל שהמליצה על החלוקה המינוח שם של החלוקה הוא בעצם חלוקה וכתוב למדינה ערבית ומדינה יהודית וכל פעם זה חוזר ומוזכר לצורך במדינה יהודית ומסבירים שם מה היתרונות לכל צד בחלוקה הזו בין היתר היתרון לצד היהודי מוסבר בכך שתבוא הגשמה אמיתית למטרת הציונות להקים בית יהודי בית הלאומי לעם היהודי בתוך ארץ ישראל והיתרון לעם הערבי כתוב שם בין היתר בין היתר היתרונות מוסבר שסוף סוף הערבים יפסיקו לפחד שהיהודים רוצים להתפשט ולכבוש את כל ארץ ישראל השלמה כי יהיה גבול ותהיה חלוקה והאזכור הזה של הביטוי מדינה יהודית אחר כך מוחזר בעיקר בהחלטת החלוקה של כ"ט בנובמבר 47 החלטה 181 ושם שוב כתוב על החלוקה למדינה ערבית ומדינה יהודית זה הביטוי